בחמש בערב, לקראת סוף יום במשרד. רונן, אב לשניים, עמד לקחת לגימה מהקפה ולפתע התמוטט. הוא שוכב על הרצפה ולא זז. כל עובדי המשרד נכנסו לפאניקה. רוני, מנהלת המשרד, חיפשה את הדפיברילטור, אבל לא זכרה איפה הוא נמצא וגם לא הייתה בהדרכה האחרונה. רואים מהתפעול חשב שהדפיברילטור מאחורי הקבלה, אבל לא זכר איך מפעילים אותו. ואז דנה ממשאבי אנוש התקשרה לשחל. הצוות הרפואי המקצועי של שחל עדכן את דנה לגבי מיקום הדפיברילטור בחברה וכיצד מפעילים אותו. המוקד הרפואי ניהל את האירוע עד להגעת ניידת שחל, המאוישת עם רופא ופרמדיק שפינו את רונן לבית החולים. בדרך הרופא עדכן את בית החולים על האירוע והנתונים של רונן. הצוות הרפואי של שחל זמין לכם ולעובדי החברה מסביב לשעון. ונציגי השירות יעמדו לרשותכם לטובת תחזוקה והדרכות רענון.